כשאנחנו מוסיפים תמונות לתוכנה, הן מופיעות כמו בדוגמה שלפנינו. כלומר, יש כאן שלוש תמונות שבאופן אוטומטי נערמו כשכבות אחת על השנייה. כדי לסדר את האובייקטים, צריך להתחיל בלסמן את אחת התמונות, לדוגמה הכלב. נלחץ על תבנית תמונה, ונשתמש בכפתורים הווה לקדמה והווה לאחורה כדי ממש לסדר את התמונות. בדוגמה הזאת נעביר את הכלב מאחורי החליפה ולכן נבחר בהעבר אחורה. זה יעביר את הכלב שכבה אחת אחורה. אם רצינו שהכלב יהיה מאחורי כל השכבות, נגיע שוב לכפתור, העבר אחורה, והפעם נבחר בהעבר לרקע. עכשיו צצו המשקפיים שהיו קודם. כדי שנוכל להזיז בקלות את המשקפיים ולמקם אותם על הכלב, הדרך הטובה ביותר לסמן אותם היא בעזרת העכבר. לוחצים עם העכבר מחוץ לאובייקטים ומתחילים לגרור את האזור שרוצים לסמן. כך. כשמשחררים את הלחיצה, מה שהיה בתוך האזור נבחר, כמו המשקפיים, נלחץ על תבנית תמונה, ועכשיו נוכל לבצע את פעולת הסידור. ובכפתור הווה קדימה, נלחץ הפעם הווה לקדמה, כך שהוא יהיה בשכבה הכי קדמית של האובייקטים. ככה.